ומה אומר? שנה הבאה אני המוביל של הגן. הבן של פודל! מספר את הסיפור של העם היהודי בתפוצות. היום אנחנו לא אומרים את המילה גולה. בואו נשאל את הילדים קודם כל, אתם כיתה ו' ואתם כבר גדולים. למה, מה זה גולה? מה פירוש המילה גלות? כן. שלוקחים כמה עמים ומחברים אותם. לא, אבל זה גלות. הופגן השעשועים על הדמינות נשמענו אלה לכל הילדות, שיחקנו שמל בסוסטרות, ורשיות המלחמות היו אז לא אמיתיות. ובעלים באינפל, דהרנו על ענן, עשו מיקריות ובאקדח קטים, הגבלנו אוניות, הייתי תרזן, וסימון הרופלים, ומויז הקטן קפץ כמו דונגדים ומלות. וכאן אנחנו רואים כמה טוב להם, כי ב... אתם למדתם את זה שזה ידע אישי שלכם? שתי רשויות בבבל. עדיין קוראים לזה כאילו גלות בבל, למרות שזה כבר קורה. היא אוהבת להסביר. משומר אצלנו באיזשהו מקום. עכשיו,
מדליקים את הדוד, המים רותחים, הכלים צריכים 24 שעות לפי כן, לנקות אותם, להבריק אותם כל חור. אין, הם נוצצים. כלי המתכת. ואז אתה לוקח סכום והכל שמותר, לא הכל מותר, אבל לוקחים סלים, יש לנו סלים מיוחדים, ומכניסים ורצים עם הגוש הברזל הלוהט הזה, טובלים אותו והמים מבבלים, ואז שוטפים במים קרים, וכל הנכדים יושבים ושוטפים. כל הכלים בעצם ככה מכשירים לפסח. לא רוצים סט חדש של כלים, אלא את כל הכלים... אבל רוב היום כבר מוציאים. אנחנו פשוט רק... שני! אני אוטוטו מתחתן. אבל רגע, אני... אלוהי מזה. אני אביא לכם, אל תדאגו. אבל אתם יודעים, מחר אני מתחתן. שים בבקשה את הטלפון. אבל מה לך לי את השיעורים? תחבר אותו, בבקשה. בסוף הטקס הזה שמים כזה... נחוש וירוק על הלכה. שוקולד על הים. נחוש וירוק. חוץ מהחומר הזה שבשם שנקרא חינה. אתם יודעים, במילה חינה, בטקס חינה, יש מצווה, מצוות שקשורות לאישה. אתם יודעות? רגע, אתם לא מתחתנות? להזמין כסף על זה. עוד לא? תכף אני אגיד לך, זה משהו שתפיס של סגולה לפוריות, שיהיה לך לזוגיות, שכבר את תכני, תראי כבר שנה הבאה, את תהיי מתחת. את לא צריך. ובכלל, אם כבר הזכרנו מתנות, שחוץ מהאוכל אני לא אדבר. עמוד מתנות. יש מקום שם, ליד הבנות אולי.